שלום לכולם. קודם כל אני רוצה להודות לכל מי שהטריח את עצמו לבוא להפינינג מחאתי בשכונה. מספר אנשים שהגיע מראה שלתושבי השכונה אכפת וגם יוצאים מהבית כדי למחות. בית הכרם רבתי, הכוללת את בית הכרם ותיקה, יפה נוף, גבעת בית הכרם ברמת בית הכרם, היא שכונה חילונית מובהקת. לפי פרסומי העירייה והחברה למתנ"סים, כ-85% מתושבי השכונה מבקשים לרשום את ילדיהם לבתי ספר חילוניים, וכ-15% מבקשים לבתי ספר דתיים. אפילו אם אני טועה באחוזים מסוימים לכאן או לכאן, נתונים אלה מצביעים על שכונה חילונית מובהקת. יתרה מזאת, בתקופה האחרונה יצא לי לשוחח עם הרבה תושבים מהשכונה, כולל תושבים דתיים. כל התושבים הדתיים ששוחחתי איתם הגיעו לשכונה מתוך בחירה. עמדה בפניהם בחירה בין להיות תושבים דתיים בשכונה דתית ובין להיות תושבים דתיים בשכונה חילונית. הם בחרו להיות תושבים דתיים בשכונה חילונית. יתרה מזאת, תהליך ההתחרדות שעובר על כל ירושלים משפיע על בית הכרם בצורה הפוכה. לבית הספר ולבית הכרם רבתי מצטרפים עוד ועוד חילונים. ההנהלה הקודמת של עיריית ירושלים בראשותו של לופוליאנסקי ובניצוחו של פולק לא הסתירה את ניסיונותיה לכרסם בצביון החילוני של כל שכונה חילונית שנשארה בעיר. המטרה הייתה ברורה, לתקוע יתד שיאפשר לחרדים להשתלט על כל חלקי העיר. במסגרת זאת, לופוליאנסקי ושות' קידמו 2 מקוואות טהרה בבית הכרם שעד עתה תפקדה במשך עשרות שנים ללא מקווה טהרה אפילו לא אחד. מקווה טהרה אחד כבר נבנה ברחוב השחר והוא פועל מזה כחודשיים לרווחת התושבים. האם לרווחת תושבי השכונה? כנראה שכן, למרות שהוא פעיל רק 2 ביום. אנחנו גם לא רואים תושבים עומדים בתור כדי להיכנס. מדוע אם כן העירייה כבר בונה את המקווה השני? למי הוא מיועד? האם גם הוא מיועד לתושבי השכונה? האם הוא באמת בא לפתור את מצוקות השכונה? השכונה דורשת מהעירייה גני ילדים וכיתות לימוד כדי לענות על המצוקה הקיימת, ובתגובה מקבלת מקווה טהרה נוסף. התשובה ברורה, היא גם משתלבת במטרות של ההנהלה הקודמת של העירייה לתקוע יתד לתהליך של שינוי צביון השכונה, תהליך של התחרדות השכונה. בינתיים התחלפה הנהלת העיר, ובראשה עומד ניר ברקת, חילוני, שמצהיר על עצמו שהוא רואה גם את הצרכים הדתיים של העיר וגם את הצרכים החילוניים של העיר. עם בחירתו ביקש ניר ברקת מאורי לופוליאנסקי להקפיא את בניית המקווה. לאחר חתימת ההסכם הקואליציוני עם המפלגות החרדיות, אפשר ניר ברקת להמשיך את הבנייה. מדוע? נימוקים לא חסרו. אחד הפיקנטים שביניהם הוא שהעירייה המציאה רעיון משלה להעביר את המקווה לאזור המתנ"ס, ואז הגיעה למסקנה שזה אפילו לא מעשי. מדוע העירייה לא התייחסה לרעיונות שהעלו התושבים, שאלה המינהל הקהילתי, אכן מנפלאות הפוליטיקאים. אדוני ראש העיר, דעתם של חברי הנהלת העיר החילונים ידועה לנו וגם לך. אנחנו מפנים את האצבע אליך. השאר את בתי הכנסת המתוכננים כאן, אין להם שום בעיה איתנו. בטל את המקווה המתוכנן כאן, ובנה במקומו גני ילדים.